חברה, איך היא תדע שהיא חברה? כל הקונספט למשל של להיות אזרח באיזשהו מקום, הוא קונספט מאוד מאוד אבסטרקטי, זה רעיון מאוד אבסטרקטי, ואז איך אנחנו נדע שאנחנו ישראלים או אמריקאים או פורטוגלים? יש לנו עוגנים בלוח השנה שמחזקים את עובדת היותנו חברים בקהילות מסוימות. זה מזכיר לנו לאיזה משפחה אנחנו שייכות, לאיזה שבט אנחנו שייכות, לאיזה מדינה אנחנו שייכות, לאיזה מדינה אנחנו מתנגדות להיות שייכות. כל הדברים האלה נבנים בין היתר על ידי התקסים. המנורה, מסמליו של העם היהודי, סמלה של מדינת ישראל. משמר הכנסת, משמר הדמוקרטיה של מדינת ישראל, ממלא את בסיס המנורה. ערב יום העצמאות, הר הרצל, המנחה של טקס הדלקת המסעות הממלכתי, מציגה את משמר הדמוקרטיה של מדינת ישראל. הסמל היהודי, המנורה, מגדיר את הזהות של הטקס ולמי הוא מיועד. הוא מנסח את הנרטיב הממלכתי של מדינת ישראל, הגיבורים, הגיבורות, הסמלים והנרטיב. לא, לא עובד, אז בוא תחבר את זה הנה. איי, אפילו חיפאים מגיעים, אה? בינתיים, כמו ביקום אחר, ברחבה שממוקמת כמה מאות מטרים בקו אווירי מהטקס, מסתיימות ההכנות לטקס המסורות האלטרנטיבי, שמובילה כבר 24 שנים תנועת יש גבול. בסוף המלחמה תיגמר. המנהיגים יחצו ידיים, ומי שישאר הוא אימא זקנה אחת שמחכה לבן הלוחם שלה, והראיה ההיא שמחכה לבעל האהוב שלה, וכל הילדים האלה שמחכים לאבא הגיבור שלהם. אני לא יודע מי מכר למי את המולדת של מי, אבל ראיתי מי שילם את המחיר. נוגע ללב שישראלים כה רבים תורמים סלי מזון לפסח, לרמדאן, אבל אני מאמינה שאחריות המדינה, שתהיה לה מדיניות לטפל בכך שאחד מכל חמישה ישראלים חיים בחוסר ביטחון תזונתי. אנחנו מעצמה טכנולוגית, מובילים בפיתוח החקלאי, והאוכל אין כמו האוכל שלנו. עמנו העתיק, עם ישראל, חי וקיים בארץ התנ"ך. העולם כולו מסתכל עלינו בהערכה גדולה. רבים בעולם היו רוצים להיות במקום שאנחנו נמצאים בו. הטקס בהר הרצל הוא מפגן של גלם ישראלי. בשני הפשטות כמעט מנקרת את העין. 9,000 שקל עלה הטקס כולו, ואת מחיר שכירת האוטובוסים שילמו האורחים והאורחות בעצמם. הראשון מתקיים בהר הרצל, ליד מוזיאון יד ושם. השני, ברחבה שבה נרצח לוחם השלום, אמיל גרינצוויג. אין חינוך לשלום במדינת ישראל. אין מקצוע כזה, אין דיסציפלינה כזאת. אין הכשרה באוניברסיטאות. הילדים שחיים במדינת ישראל עוברים המון טקסים. עד שהם בני 18 והם סיימו תיכון, הם עמדו בין 24 פעמים ל-36 פעמים דום. בוגר או בוגרת לא יודעים שאפשר לחשוב אחרת. לא יודעים כיצד לקיים דיאלוג בין ניצים ובין אויבים, כדי שניתן יהיה לעשות כאן שינוי. זו פעם ראשונה שלי כאן, אני מאוד מתרגש, והיה לי חשוב להיות כאן עם החברים שלי שיש להם כולם עשייה מאוד מכובדת בכל מיני תחומים. חלקם גם איתי במבק ברחוב עצמו ובהשפעה לתקשורת וסדר יום הציבורי הישראלי, כדי לבנות יחד חברה משותפת ולבנות עתיד משותף לכולנו. באמת להביא לסיום הכיבוש הארור הזה, באמת מצביע לכל מארגני הטקס הזה, ואינשאללה שהטקס הזה יהיה מרכזי. ושיהיו בטקס הזה גם פלסטינים וגם ישראלים ביחד. יש לנו למשל הרבה מאוד אזרחים במדינת ישראל, שטקסי המדינה, בוודאי טקסי המדינה של יום העצמאות ויום הזיכרון, לא קשורים לעולם שלהם בשום צורה ואופן. הכיבוש הארור,
זה שינאל ג'בארין מדבר עליו, הוא הכוח שמקיים את הטקס האלטרנטיבי כבר 24 שנים. הוא מנסח חוויית שותפות בין ג'בארין למשתתפי הטקס האלטרנטיבי וזרות וניכור עם חלק מהעולים להר הרצל. על ההר של חוזה המדינה, לעומת זאת, הכיבוש כבר מזמן משעמם. שני הטקסים מבטאים את המאבק על הנרטיב ועל הזהות הישראלית. אבל חשוב מאוד לטקס האלטרנטיבי להיות בירושלים בשעה שהטקס של המדינה מתחיל, אחד לאחד, ובמקום שהוא מאוד מאוד סימבולי, בגן הורדים, שמעלה את הזיכרון של אלמיל גרינצווייג שנרצח בהפגנה על השלום